היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון. אז היום החלטתי לעשות לכם סרטון של האיפור היומיומי שלי. האמת שלפני 10 חודשים כשהעליתי את הסרטון הראשון שלי לערוץ, הסרטון גם היה האיפור היומיומי שלי. אני מאמינה שמאז קצת השתדרגתי, ראיתי את הסרטון הזה והוא פשוט באיכות גרועה, והחלטתי ככה לשחזר אותו, לעשות לו שיפור קל ולצלם לכם עוד סרטון כזה שיהיה באמת באיכות טובה, הדרך לפטפט איתכם קצת. זהו, אז אני מאוד מאוד מקווה שתהנו מהסרטון ובואו פשוט נתחיל להתאפר. אז קודם נאסוף את השיער שיהיה לי נוח, נתעלם מאיך שזה נראה ככה, נזיז אותו אחורה, שיהיה לי נוח להתאפר. נזיז את זה טיפה. אז כמובן שאני מתחילה מפריימר, אני משתמשת בפריימר של קטריס. פריימר הזה שנראה מזעזע, בגלל שהוא בתיק איפור וזה הכל מתברקן שם. אז פריימר, פריים אנד פיים, קיפ מי מד, אני ממש אוהבת אותו, אני משתמשת בו כבר תקופה ארוכה. אז נתחיל איתו. חוץ מזה רציתי להגיד לכם שהגענו ל-2000 מנויים, איזה כיף. אפילו פעם אחרונה שבדקתי, היום בבוקר, זה היה 2060. רגע, אני מתאמרה פה שיהיה נוח. זה היה 2060, אז מה זה כיף לי שככה אנחנו גדלים לאט לאט. ו-2000 מנויים זה לא צחוק, זה כבר ממש מרגש אותי. זה כיף שאתם בוחרים ככה להתעדכן מתי אני מעלה סרטונים, דברים כאלה, זה באמת מרגש ממש. זהו, סיימנו עם פריימר, ניתן לו כמה דקות ככה להיספג באור. זהו, מייקאפ, כמובן שזה משתנה. במהלך הקיץ השתמשתי עם מייקאפ של לוריאל, טרומאץ', ועכשיו אני קצת ירד לי השיזוף, אז אני משתמשת עם מייקאפ של רבלון, הקולור סטיי, שזה זה. ככה, אני משתמשת בגוון 250, אני משתמשת עם ספוגית של ביוטיקר. האמת שרוב המוצרים שאני משתמשת בהם הם מוצרים במחירים ממש נגישים, כי גם אני לא איזה מאפרת מקצועית ומתבאסת להוציא הרבה כסף על הדברים האלה. אז באמת לדעתי הספוגית של ביוטיקר עושה את העבודה, היא עולה באזור 10 שקלים, ואני ככה מניחה את המייקאפ בתפיחות. אני חושבת שהתמונה נשרפת, אני פוחדת שאחר כך לא יראו את זה טוב, כאילו אני לבנה מדי. ודקה אני אעשה משהו קטן פה. נראה לי עכשיו יותר טוב, נכון? לא רק אני. מה עוד רציתי לספר לכם? אני לא יודעת אם ראיתם את הסרטון שאלות תשובות, אבל אני מתחילה ללמוד עוד ממש סליחה, עוד פחות משבועיים, וואו, ואני די מתחילה להתרגש, מקווה שאני מוכנה לזה. אני מתחילה ללמוד תקשורת, ואני כאילו חושבת על הכיוון של ניהול תוכן. יש בעצם שני מסלולים שבשנה ב' בוחרים איזה מסלול את יותר מתחברת.
יש תקשורת שיווקית או ניהול תוכן. כמובן שזה עוד לא בטוח, אבל כרגע יותר מדבר אליי הניהול תוכן, כי בעצם אין מה להגיד, זה העולם שלנו היום, כל הניהול מדיה היום בכל חברה, יש מחלקה של שיווק, כל חברת הייטק, אם זה חברות בגדים, מסעדנות, אני לא יודעת, לכל דבר היום יש שיווק, וזה ממש מדבר אליי. אז כרגע אני חושבת על ניהול תוכן, אבל כמובן שנראה עם הזמן. אני הולכת ללמוד בעמק ישראל, זה 3 פעמים בשבוע. נעצור רגע, אני משתמשת בפלטה הזאת של רבולושן. אני בעצם משתמשת בצללית הזו, שהיא בצבע ניולי כזה, ומתאימה ליום יום. אני אוהבת צלליות שהן מט. כמובן ממש בקטנה אני שמה פה בתפיחות לתוך שקע העין. באמת בעין, בצללית, אני כאילו עושה נגיעה קטנה, לא עכשיו עושה איזה איפור ערב, או כשאני עושה איפור ערב שאני יודעת כבר מי ישמע לשים צלליות, אבל ממש בקטנה להוסיף קצת צבע לפנים, לא לראות חיוורת כל כך. בגבות אני כרגע לא נוגעת בגלל שיש לי את שיטת השערה, והנה זה נראה ככה, אני לא באמת צריכה לגעת בזה כי הגבה מסודרת. מדי פעם אני כן מוסיפה צללית או עיפרון, בתקופה האחרונה אני משתדלת לא לגעת. זהו, מפה אני שמה אייליינר כמובן. אני אוהבת את האייליינר שהוא ככה, כאילו נוזלי עם כזה מכחול שהוא שפיצי, אין פוקוס. טוב, זה לא מתפקס. אייליינר, נראה לי שאני אשים ואני אחזור אליכם. אני שמה מבחוץ לבפנים, זה ככה יותר נוח לי, אז אני אשים ונחזור אליכם. אז עין ראשונה שמתי, בגלל שזה אייליינר נוזלי, אז תמיד נשאר קצת על הריסים, לכן אני לפני שאני עוברת לעין השנייה אני כבר שמה מסקרה. אני משתמשת לאחרונה במסקרה של אסתי לאודר. זו המסקרה, וואו, עד שזה יתפקס, שעה. ממש אני לא יודעת איך לקרוא את זה, אני לא רוצה לעשות לעצמי פדיחות, אז אני אוותר. זו המסקרה הזו, אני יכולה לכתוב לכם למטה איזה מסקרה זו. זהו, אז כמובן אני שמה פה. אני האמת פחות אוהבת לשים מסקרה בריסים התחתונות, זה דפק שיש לי. אז אני שמה רק למעלה. זה נראה ככה, זו מסקרה באמת עושה פלאים, מערכת הריסים ברמה מפגרת, נראה. אגב, אני עם מסקרה של אסנס, The Deep Eyeliner, הוא נגד מים, כאילו עמיד במים. אין לי כל כך חוות דעת עליו, רק קניתי אותו. מה קורה עם הפוקוס היום? זה האייליינר, הוא עלה לי 13 שקל בלבד, אז החלטתי לנסות אותו, כי אני משתמשת בדרך כלל עם אייליינר מהאתר הפולני, אבל לא יצא לי להזמין פשוט, כי אני לא צריכה יותר שום דבר חוץ מאייליינר, אז זה באמת החיסרון. זהו, אז סיימנו עם האייליינר והמאסקרה, בעצם סיימנו עם העיניים. זהו, מה שנשאר באמת זה ברונזר. כן, חברותיי המאפרות יהרגו אותי אם אני לא אשים קצת פודרה, אז אני ככה שמה קצת, למרות שמגישה אותו דבר גם עם פודרה גם בלי. גבי, זה בשבילך.
הנה, פודרה. שמה טיפ טיפה, גם של לוריאל. ממש טיפה, כדי שיתקבע המייקאפ. וממשיכה לברונזר. אני משתמשת עדיין עם הברונזר של מייבילין, שקניתי באיטליה. אני אוהבת את הגוון שלו, יש לי בעיה עם ברונזרים, אני לא מוצאת גוון שאני אוהבת, אז אני שמה ככה. ברונזר. זהו, מה דיברנו? הלימודים. אני הולכת ללמוד 3 פעמים בשבוע, זה בעמק ישראל. אז אני מקווה שמבחינת נסיעות אני הולכת לעשות את זה עם הרכב, זה אחת הסיבות גם שקניתי אותו בשביל שיהיה לי נוח בלימודים. אז אני מקווה שזה יהיה בסדר, זה 50 דקות נסיעה מחדרה, אז אני מקווה שככה זה יהיה סבבה ולא מעייף. כמובן שזה מעודד אותי, כי גם מקום שהוא יחסית קרוב, אם אני אסע בתחבורה ציבורית, אז זה ייקח בדרך כלל הרבה יותר מ-50 דקות. וזהו, כשיש גשם, כשחם, אז ממש הרבה יותר נוח עם רכב, אני כבר לא זוכרת איך הייתי בלי. זהו, מה שנשאר זה השפתיים, הרבה פעמים אני שמה פשוט עיפרון על כל השפה ולפעמים אודם, אז היום החלטתי ללכת על אודם, זה ככה משתנה אצלי. רגע, אני הולך לבחור. אז אני אשתמש היום בליפ קנדי של מיס טומי, טומי קוסמטיקס, האמת שמאוד מוצלח. יש לי כמה מהמוצרים שלה ו... וואלה, יאמר לי זכותה שהמחירים נגישים והמוצרים טובים. אז אני מערבבת אותו קצת לפני השימוש. ושמה על השפתיים. זה האודם שבחרתי להיום, אני מאוד מאוד אוהבת את הצבע הזה, זה גוון מקרון למי שמעניין לה, נראה ככה, מתייבש מהר וטוב על השפתיים. אני אישית ממש אוהבת אודמים שהם מט, פחות אוהבת אודמים מבריקים. זהו, אז באמת זה האיפור היומיומי שלי, ככה מקווה שאהבתן. השיחה נראה לי קצת נקטעה באמצע שדיברתי על הלימודים, אז אם יש לכם שאלות בכיף תשאלו אותי, אני בכיף יענה לכולן. זהו, זה הלוק היומיומי. כמובן נוריד את הסיפורט. זהו, אני מקווה מאוד שנהנתן מהסרטון. תעשו לייק, תעזרו לי לקדם אותו. זהו, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומות או רשומים, אני מאוד מאוד אשמח, משמח אותי ועוזר לי ככה לקדם את הערוץ ולהמשיך, נותן מוטיבציה להמשיך לצלם סרטונים. אז זהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא, שיהיה לכולם חג שמח והמשך שבוע מדהים, אני אוהבת אתכם ושולחת לכם נשיקות, ביי!